לא קיים בצורה הגשמית המצומצמת. מה זה לא קורה? מה זאת אומרת? צורה מצומצמת זה לא קורה. רגע, עכשיו שנייה, רגע, שנייה. מה זאת אומרת שאתה אומר? חברים, תקשיבו בבקשה. שנייה, שנייה. אני אחזור על הטיעון שלך מההתחלה. היא טוענת טיעון פשוט. היא אומרת כזה דבר. כל בן אדם ובן אדם מלכתחילה רוצה למצוא אהבה שתימשך כמה שיותר זמן, ואם אפשר שהיא גם תגדל, זה גם טוב. בסדר עכשיו? זה מסכימים? זה הגדרה שלך לא נכונה של השאלה, אני מצטער. איזה שאלה? עוד לא שאלתי שאלה. אתה אומר מה היא אומרת, והיא לא אומרת את זה. אז היא תגיד שהיא לא אומרת את זה. תגיד, אני לא מבינה שהיא אמרה את זה. אני לא מבינה שהיא אמרה את זה. אז מה את מבינה? רגע, תעזבי, לא משנה מה היא אמרה. את מסכימה מה שאמרתי? אני רוצה לשאול שאלה, את מסכימה מה שאמרתי? כן. יפה, זה הכל, עכשיו בוא נתקדם. את מסכימה שזה מה שאמרת? יפה, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו תסתכלי. היא טוענת טיעון כזה, מה היא אומרת? היא אומרת, כל בן אדם רוצה להשיג ברמה הבסיסית בתוכו, רוצה למצוא משהו שהוא יאהב אותו לתמיד, ושזה יגדל וכו' וכו' וכו'. לא, לא, לא. שיואבי, שיהיה בזיגיון. אני הוספתי את שגם האהבה תגדל. מה אכפת לה שגם האהבה תגדל? עוד יותר טוב. ושגם כל מי שהיא גם תרגיש שזה חדש. אבל אני חושב שזה יש זוגיות גם. חכי, אבל זה מה שאני בא להגיד. את לא מקשיבה. את לא מקשיבה. את לא מקשיבה. והיא אומרת שהיא מכירה את האופציה הזאת דרך זוגיות. אוקיי, עכשיו. הטיעון שלך אומר... שכדי שבן אדם ישיג את זה, הוא צריך להשיג את זה בזוגיות. זה מה שאת אומרת. זה מה שאמרת, בזוגיות משיגים את זה. הוא יכול להשיג את זה בכל זה. אני אומרת שמה שאת אומר, זה דבר שאנשים בדרך כלל מנסים להשיג אותו בזוגיות. נכון, נכון, עד כאן נכון. עכשיו, מה היא טוענת? נגיד, שנייה, שנייה, אני אשאל את השאלה. תראו, אנשים אלה כתחילה, לפחות התמימים, אלה הצעירים שעוד לא התאכזבו מהחיים, שהם רוצים להכיר זוגיות, הם מבחינתם לנצח נצחים. כמו עכשיו שהיה סיפור שלשום עם הנסיך, שהוא התחתן איתה, אמרו לו תעשה הסכם המון, כי יכול להיות שתתגרש, אמר לא, אין מצב שמתגרש. בסדר גמור, ילד קטן, תמים, אין מצב שנריב, לא יכול להיות שנריב, וכל כך הרבה אנשים רואים שהתנשקנו, פתאום שלא נחישב. בסדר גמור, אוקיי, עכשיו. עכשיו תסתכלו, עכשיו. עכשיו, תקשיבו. היא אומרת כזה דבר, בהנחה שאנשים מחפשים את זה דרך הזוגיות, ומתוך זה שאנחנו מבינים שאם יש לך מטרה לטווח ארוך, נגיד בחברה הדתית, שיש לך איזו מטרה לטווח ארוך שאתה לעולם לא מצליח למלא אותה, ואז היא בעצם מדביקה אותך שם בזוגיות הזאת לתמיד, אז אולי זה אומר שעדיף לבן אדם, הנה מצאנו דרך, אתה רוצה לחוות עושר בשלמות נצחית, אהבה, מה שאתה צריך לעשות זה להאמין באלוהים, למצוא זוגיות. ואז אתה בעצם, גם, ואז קיבלת בעצם זוגיות שממשיכה לתמיד. ואז פתרנו את כל הבעיות, גם יש לך זוגיות שממשיכה לתמיד. ומה שהדביק אותך לזה זה אלוהים, זה מה שאת אומרת. נכון? כן. עכשיו, הבנו? כן, נו. רגע, אני רוצה להוסיף על זה. אבל מה הבעיה בזה? אני רוצה להוסיף על זה. כן, מה את רוצה להוסיף? זה בדיוק מה שאתה עומד להגיד. שהבעיה בזה זה שאולי הם לא אוהבים אחד את השני. לא, אני לא הולך להגיד את זה. לא, מה אכפת לך? ואתה לא אוהבת אחד את השני, אבל טוב לך. אני אומרת... לא, אני אומר לא. גם אם הם לא אוהבים אחד את השני, אבל טוב לך. אתה חושב שאתה אוהב, אתה חי בתחושה של אהבה. זה לנצח סבבה, מה אכפת לך אם זה באמת או לא באמת, אבל אתה בתחושה. אני אומרת שאהבה זה בכלל לא דבר שכאילו, הנה, עכשיו אנחנו אוהבים. יש בזה בעיה אחרת, תקשיבי. אהבה תמיד הולכת וגדלה. לא משנה, לא משנה. תקשיבי, אני מבין אותך. עם היחסי גומלין. אתה לא מכיר. שאנחנו... לא, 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 לא. תקשיבו, לא. אתה עדיין לא לומד. לא לומד, לא יאמן. אבל אתה אמרת שאנחנו לא קוראים את זה בצורה מצומצמת. ומה התכוונת? שאמרת את זה. זה משהו לחכי, בסדר? מה שאמרתי, אמרתי שאתה לא יכול לחוות אהבה אינסופית כלפי ישות מצומצמת. אלא אם כן אתה באחדות, אבל אז אתה כבר לא צריך את המצומצמת. אתה גם במצומצמת, כאילו אתה לא תלוי במצומצמת. זה משהו אחר, אז הבנת מה אמרתי? אתה לא יכול לאהוב אהבה אינסופית ישות מצומצמת. כן. למרות שזה לא נכון, כי בדבר והיפוכו אתה כן יכול. אבל עכשיו תסתכלי. בואי נניח שתסביר עכשיו עוד 10 הסברים למה הזוגיות הזאת שלהם יותר טובה, והנה גם מצאנו את הנוסחה שזה יימשך לתמיד, וזה מילת הצורך הרגשי וכו' וכו'. אבל יש בזה בעיה אחת, שלא תמיד האמונה שלך באלוהים גורמת לך להרגיש טוב. נכון, אם אתה מאמין באלוהים וזה מטרה משותפת, אז נכון שבאמת אולי סידרת את עצמך מצד הזוג, יכול להיות. ונניח שזה באמת היה ככה, כי בפועל זה לא באמת ככה. יש, עכשיו, אבל למה זה לא באמת ככה תמיד? כי יש לזה עלות. העלות היא שאתה צריך להאמין באלוהים. מה, זה אין עלות?
זה שאתה לא רוצה לראות את הבן אדם הזה בבוקר, ואת אומר אני איתו כי אלוהים אמר לי, זה גם כן, זה גם כן עלות. נכון. זאת המטרה משותפת. נכון, נכון, נכון. יש לזה תועלת גדולה. נכון, יש לזה תועלת גדולה. שאתה נמצא עם אותו בן אדם, שאתה לומד להכיר אותו, מה שאתה רוצה. אבל שזה גם עלות. מבינה? עכשיו, זה לא מושלם. נכון, יש בזה הרבה יתרונות. לכן הרבה אנשים נשארים דתיים, כי יש בזה הרבה יתרונות. אבל מצד שני, גם הרבה אנשים דתיים כן מתגרשים בסוף. למה? כי האלוהים פחות חשוב להם האינטרס שלהם. זאת אומרת שיש לזה גם חסרונות. אם היה לזה רק יתרונות, אז כל מי שהיה דתי לא היה מתגרש לעולם, ולא היה רב לעולם, ולא היה מתווכח לעולם, כי אלוהים אמר אסור לריב. אז למה בכל זאת ערבים? כי יש לזה יתרונות, נכון, ויש לזה גם חסרונות. את הבנת? תסביר מה הבנת. הבנת. והיית, הסכמתי עם כל מה שאמרת, אבל הוספתי לך עוד משהו, תסבירי. אבל אז, אם אתה מאמין באלוהים, לא, אני רוצה לספר. קודם כל תסבירי, מה הבנת? איך זה בא פה? קודם כל מסבירים, אחרי זה מוסיפים. שאם בן אדם מאמין באלוהים, אז הזוגיות שלו, יש לה סיכוי להמשיך לטווח ארוך. נכון. אבל העלות היא בעצם להאמין באלוהים, כי לא תמיד. זה עלות גדולה מאוד. להאמין באלוהים זה עושה לך טוב. זה עלות מאוד גדולה. זה עלות גדולה מאוד, כי כל החיים שלך מנותבים על פי המדינה. אם נגיד אני, והיא צריכה להיות כל כך חזקה, עד כדי כך שכשמישהו מקלל אותך, והוא דשן איתך בלעד, אתה צריך להסכים להיות איתו, כי אלוהים אמר לך, שיש לזה יתרון. אתה אומר, זה אמונה באלוהים כל כך חזקה, שאני אפילו מוכן לשאני מישהו שמקלל אותי. למה? מצד שני, אבל יש לזה גם עלות, שאתה לא יכול... אסור להתגרש. אבל את איתי... יש לזה גם עלות. קחי אותי לדוגמה. תקשיבי, אם אני נגיד עכשיו הייתי מתחפש לדתיים, הייתי לוקח את השכל הזה לדתיים, הם היו מכתירים אותי למשיח השלישי או הראשון, מה שאת רוצה. אומרים, כזה חכם, איך הוא יודע, איך הוא מבין. אבל יש לזה עלות. העלות היא שאני לא יכול לראות טלוויזיה, לא יכול לנסוע להם בשבת, לא יכול... יש לזה הרבה עלות. והעלות הזאת לא שווה לי את התועלת שיכול לי מזה, הבנת? זה הכל. אבל יש לזה הרבה תועלת, אבל יש לזה גם הרבה עלות. נגיד הרב עובד יוסף, יש לו תועלת גדולה. מה התועלת? שכולם מעריצים אותו, שזה וזה, אבל מה העלות? שהוא כולם עובד בשמלה. זה עלות גדולה. זה לא עלות קטנה. טוב, הבנו את הנושא הזה. אז אני עכשיו רוצה... כן, הנושא הזה. אני רוצה להגיד... אז לא משהו, רגע. כן, בנושא הזה... אני רוצה להגיד עוד כמה דברים, נכון שאני... רגע, בנושא... על הדבר הזה, הבנו... זה